מתנדב, זה כבר לא צירוף שנדיר לשמוע, בטח שלא במעלה אדומים. לצידי באולפן, ליטל חזקל, סגנית מנהל אגף הנוער, ויובל זליבנסקי, רכזת הכנה לצה"ל. שלום בנות. שלום. אז ליטל, אני אתחיל איתך. למי שלא יודע, ביום ראשון הקרוב התקיים ערב הוקרה לנוער מתנדב. אז מה באמת הולך להיות בערב הזה? אז באמת זה ככה ערב מיוחד שמסכם את כל שנת הפעילות בתחום ההתנדבות של הנוער. באמת מסה רצינית באמת מבני הנוער במעלה אדומים מתנדבים במסגרות שונות, אם זה מד"א ומשמר אזרחי, גני ילדים, מעונות, פרויקטים של חונכויות, באמת מגוון מאוד רחב שהזמן קצר מלהכיל אותו פה. זה איזשהו אירוע סי שאנחנו מזמינים את כולם באמת כדי לפרגן להם, להגיד להם תודה לכל הכבוד על העשייה ולדרבן אותם באמת להמשיך בעשייה הנפלאה שהם עושים. במסגרת הערב יש טקס מצטיינים ש12 בני נוער ובנות נוער מהעיר יקבלו הצטיינות על כך, על באמת עשייה שהיא יותר משמעותית, מתנדבים בכמה מקומות ובחרנו לציין אותם ככה לשבח מול כולם. זה אירוע שפתוח לכל תושבי מעלה אדומים? זה בעיקרון אירוע שהוא לבני הנוער, יש בו גם מופע סטנדאפ, ככה לכל מי שמתנדב צ'ופר בשבילו, זה בשבילם. יובל, רגע לפני שאנחנו ככה יוצאים לחופשת הקיץ, אנחנו, הנוער יוצאים לחופשת הקיץ, יש גם את כנס מתגייסים לשכבות י"ב. מה הולך להיות בכנס הזה? אז כמו כל שנה יש את הכנס מתגייסים, השנה הוא יהיה ב5-6 בערב, בהיכל התרבות. הוא יהיה מופע גדול וככה אירוע מרגש לכל הבני נוער של י"ב, של מעלה אדומים, כי אנחנו באמת רוצים ככה לתת להם עוד איזה חוויה אחת טובה לפני שהם מתגייסים. אז הולכים להיות כל מיני דוכנים בכניסה, גם של מתקנים של בטיחות בדרכים וגם קצת אוכל וקצת אפשרות לשאלות ותשובות לגבי הגיוס. ולאחר מכן מופע של מיקי גבע, מופע סטנדאפ ממש ממש טוב. וכל נערי י"ב ונערות י"ב אמורים להגיע לכנס הזה וכמובן בסוף לקבל תיק ומתנה וכל מיני ככה דברים שיכולים לעזור להם בצבא. יש ככה נציגים מהיחידות השונות שבאים להסביר, או שזה יותר כזה זה יותר אירוע חווייתי, אירוע כיף, משהו שהם באמת באים ליהנות וככה לפרוק את כל לחץ. את כל הלחץ, זה גם בא טוב בכל העניין של בגרויות ומתכונות שיש להם עכשיו, אז ממש אירוע לכיף וממש בשבילם, וזהו. טוב, אז כולנו יודעים שבאמת באגף הנוער אתם לא נחים שם לרגע. מה הולך להיות באירוע פתיחת הקיץ? אז יש לנו כבר ממש לפני תחילת החופש הגדול שני אירועים גדולים של פתיחת הקיץ. יש ב-14 ליוני אירוע פתיחת הקיץ, מופע גדול בהיכל התרבות של איתי לוי, שמועצת הנוער מארגנת עם ככה מתחם בכניסה חווייתי עם כיבוד, ובאמת אירוע כיפי וגדול. ב-21 לשישי, שזה שבוע אחרי, יש אירוע פתיחת נוער לנוער הדתי, עם אישי ריבו, גם בהיכל התרבות, אז ככה זה פותח לנו את הקיץ, ואנחנו יוצאים לרצף גדול של חוויות. זה שנה ראשונה שיש שני אירועים נפרדים? אני חושבת שלא גם בשנה שעברה, אבל כולם מוזמנים גם לכאן וגם לכאן, זה רק מוסיף באמת עוד אירועים. טוב, הנוער זכה גם איתי לוי וגם אישי ריבו. לגמרי. מה אתם מתכננים היום באמת ככה למשך חודשי הקיץ, אחרי האירועי פתיחה נקרא לזה ככה? אז יהיה המון המון אירועים, אנחנו בקרוב ממש, אני חושבת עוד שבועיים מוציאים חוברת שמרכזת את כל האירועים, אז כמובן מי שרוצה להתעדכן יכול דרך החוברת הזו. הולך להיות חדרי בריחה, יציאה לאטרקציות, אם בסופרלנד, לונה פארק, ממדיון, ימית 2000, כל מה שקשור לזה. הופעות של חן מזרחי ושל מניו זרי, והרצאות של נטלי דדון לדוגמה, וסגי ביטבוקס, וממש ממש המון המון דברים. זה ככה תמצית מכל הדברים האלו. ושווה להתעדכן, גם יהיה את זה באתר של המתנס, וגם יהיה את זה בחוברות, ואנחנו נחלק לוחות שנה כאלה שקשורות לקיץ. ועוד הרבה הרבה דברים. אם עכשיו אני אתחיל לתת את כל הרשימה, זה לא ייגמר, אז שווה להתעדכן. אז ככה, לקראת סיום, זה אמנם עוד קצת רחוק מאיתנו, אבל יודעים כבר מי יופיע כאן באירועי סגירת הקיץ? אני שנשמור את זה בהפתעה. כן, נשמור את זה בהפתעה. טוב, בסדר, אז אנחנו נתעזר בסבלנות, זה בטח כן יופיע בחוברת. כן. מתי היא אמורה לצאת? עוד בערך שבועיים, כן. מעולה, טוב, אז אנחנו ממש נתעזר ככה בסבלנות. יהיה כיף, יהיה טוב. תודה רבה לכם, מנוס. תודה רבה.